לילה טוב. כתבי הרב אורות התשובה, פרק ו', האות האחרונה עד ז', מתחילת הבריאה ראוי היה טעם העץ להיות גם הוא כטעם פריו. הרי כתוב בראשית שם שהקדוש ברוך הוא ציווה שהארץ תוציא עץ עושה פרי, שתוציא עץ פרי עושה פרי, והיא עשתה עץ עושה... רגע, אני מתבלבל, שנייה. כן, נזכר, זהו. אז הבריאה נצטוותה להוציא עץ פרי, עושה פרי. עץ פרי. עץ פרי זה אומר שגם העץ הוא פרי. אבל היא חטאה ועשתה עץ עושה פרי. כלומר, עץ, חתיכת הקרש, שהוא עושה פרי, הפרי הוא החשוב. חל פה איזה ניתוק בין הענף והגזע לפרי עצמו. אפשר להסביר את זה בכל מיני כיוונים, אבל הכיוון של הרב פה מאוד מאוד מתיישב על הדעת. מה זה אומר כאילו, האגדתא הזאת, מה המדרש הזה רוצה להגיד? הוא מסביר, כל האמצעים המחזיקים איזו מגמה רוחנית גבוהה כללית, ראויים היו להיות מוחשים בחוש נשמתי באותו הגובה והנועם שעצם המגמה מורגשת בו כשאנו מציירים אותה. זאת אומרת, האמצעים, הדרך לאיזשהו עניין רוחני, או איזו מגמה רוחנית גבוהה כללית, אז האמצעים היו צריכים להיות כאילו מוארים באותו ההערה, באותו הנועם והגובה, איך שהוא קורא לזה, של התכלית עצמה. אבל תכף נסביר את זה. לדעתי באמת אפשר להסביר את זה בצורה מאוד מאוד עכשווית ורלוונטית. אבל טבע הארץ, התנודדות החיים ולאות הרוחניות, כשהיא נסגרת במסגר הגופניות, הרי יש פה איזה סיפור של חומריות ש... העולם היה צריך להתמודד בו, איתו, בפרט אחרי החטא, גרם שרק טעמו של הפרי, של המגמה האחרונה, האידאל הראשי, מורגש הוא בנועמו והדרו. אנחנו לגמרי רגילים לזה, שכאילו עובדים קשה, ואז זה אגב בדיוק, בזיעת אפיך תאכל לחם. זה אומר שבעצם אתה בכל השלב של זיעת אפיים אתה לא נהנה בעצם. אתה רגיל לזה שאתה עובדים, עובד על איזה משהו, ואז כשמגיע לתכלית, אז וואו, אם הגעת, אם עברת את המשוכה הזאת, אז פתאום וואו. אבל זה לא היה צריך להיות כך. אז זה רק בגלל הכניסה למסגר החומריות שגרם לזה עייפות כזו, לאות. ולאות הרוחניות כשנסגרת במסגר הגופניות, גרם שרק טעמו של הפרי של המגמה האחרונה, האידאל הראשי, מורגש הוא בנעומו והדרו. אבל העצים, דקטים, קרשים, אבל העצים, כמו שרואים באמת במציאות, כן? העץ עצמו, אתה לא יכול לאכול אותו. אבל העצים, הנושאים עליהם את הפרי, עם כל נחיצותם לגידול הפרי, נתעבו ונתגשמו ואיבדו את טעמם. זהו חטא הארץ. שבעבורו נתקללה, כשנתקלל גם האדם על חטאו. וכל פגם סופו לתיקון. אבל זהו, אנחנו מדברים עכשיו בספר הזה על התשובה, שכל הדברים, כל הפגמים יתוקנו, על ידי שהכל ישוב למקורו, על ידי תשובה, שיבה אל השם. על כן מובטחים אנו בבירור, שיבואו ימים שתשוב הבריאה לקדמותה, וטעם העץ יהיה כטעם הפרי, כי תשוב הארץ מחטאה. אבל עוד פעם, והמסקנה של זה, ההשלכה של זה על החיים ואורחות החיים המעשיים לא יהיו גורמים לחוץ בעד הנועם של האור האידיאלי. כאילו היום יש לנו איזה מין דיסוננס כזה, איזושהי צרימה בין החיים המעשיים למציאות האידיאלית. המציאות של התכלס לבין המציאות של התכלית כאילו. למרות זאת המילה, רק ביידיש. המציאות של הדברים המעשיים מול מה בעצם מה שזה כל המעשיות הזו אמורה להביא, הרוחניות שמעבר לזה.
אורחות החיים המעשיים לא יהיו גורמים לחוץ, הם כרגע חוצצים, בעד הנועם של האור האידיאלי הנתמך בדרכו על ידי אמצעים הגונים, המחזיקים אותו ומוציאים אותו מן הכוח אל הפועל. אז חייבים את האמצעים האלה לתמוך את האור האידיאלי. אבל זהו שכרגע זה בגלל החומריות מתברר, בגלל איזשהו חטא, בגלל איזשהו ריחוק. אז מה יוצא? יוצא שאנחנו באמת עמלים בזעת אפנו. באמת אנחנו לא נהנים, לא מתענגים על מה? זהו, לזה חיכיתי. על התהליך, על הדרך. פתאום נזכר שחודש אלול זה הלוגו שלו במרכאות, על פי הארי הקדוש, זה הפסוק הנותן בים דרך. אז הדרך כאילו נראית לנו תמיד נחותה יחסית איזשהו כאילו מטרה, וזה לא צריך להיות ככה. רוצה להגיד שהוא בעצם רומז לזה כבר לפני כל כך הרבה שנים, כבר לפני 100 שנה הוא רומז לדברים שעכשיו יותר ויותר יוצאים לפועל, שתפסיק לרוץ שלא תהיה לך אשליה שאיזושהי ריצה שאתה עושה תביא לאיזו תכלית אחרת שהיא זה באמת לא הנקודה, זה עכשיו, ולחיות את העכשיו ולחיות את התהליך ולחיות את הדרך ולהיות בעצם מחובר עם הכל כדבר אחד, כי אנחנו הולכים למציאות שבאחדות יותר ויותר. זה צריך להיות ככה, כי הולכים למציאות שבה האחדות יותר ויותר תשלוט. אז גם הסיפור הזה של ציר הזמן הזה, שכאילו פתאום נתחיל לראות אותו באיזה מין צורה אחרת, באיזה מין בבת אחת כזה. אז גם דברים שהם בדרך פתאום לא יהפכו רק לאיזשהו רק בסך הכל משרת קליפה חסרת תוכן, לאיזשהו תוכן אחר כאילו. והפסקה האחרונה שמסיימת את הפרק הנפלא הזה, התשובה עצמה, באותו הפסקה בעצם, החלק השני של הפסקה, התשובה עצמה המזרמת את הרוח הפנימי, אשר נטבע במצולות תהום של ההיעדר והפך המגמה האידיאלית. אז, על ידי נתינת רווח לרוח הצדק, שניתן בתחילה במועקה, תיתן עוז לרוח האידיאלי לחדור בתוקפו גם בחלקי כל המכשירים הרבים. זה היה משפטים כאלה מאוד מאוד גבוהים כאמור, שאני הרבה פעמים אני נצרך להגיד ברב קוק, שאני צריך להצטמצם ולהגיד שאני לא מסוגל, קטונתי כאילו לפרש ממש, אני מרגיש שאני לא יודע לדייק עד כדי כמו שצריך לגמרי את החזון פה, אבל יש פה איזה עניין של רוח פנימית שהייתה נתונה באיזה מועקה, באיזשהו, והיא צריכה שחרור, ותבוא התשובה ותשחרר אותו, ואז מה? תיתן עוז לרוח האידיאלי לחדור בתוקפו גם בכל חלקי, גם בחלקי כל המכשירים הרבים. מכשירים לשון מה? אלה שמכשירים משהו אחר, כלומר שהם הכשר, שהם מכשירים את הדברים להיות מוכנים, האמצעים. זה ייתן אור גם באמצעים, ומכולם יוטעם טעמו של הזיו המגמתי, כי זה באמת הכל אחד. והצעדים בדרך אל לא יהפכו למשהו שהוא מנותק מהדבר עצמו. ולא יישא עוד האדם חרפת העצלות בדרך החיים האמיתיים. כי בעצם למה יש עצלות? אתה אומר, וואי, יש לי עכשיו איזה דרך, יש לי עכשיו מאמץ לעשות, יש לי עכשיו איזה משהו שאני יודע כבר מראש, שבעצם אני במהלכו, אני לא אהנה. ומה ההתגברות על העצלות? זה שלמרות שאני לא אהנה, אני בכל זאת עושה את זה, כדי להגיע לזה, לאיזשהו יעד נחשף, שאני מבין שראוי שאני אגיע אליו. אבל זה לא אמור להיות ככה. זה אמור להיות שאנחנו באורות כל הזמן. גם בתהליך, גם בדרך אל, גם בתהליכים, אנחנו צריכים להרגיש כאילו כבר הגענו בעצם. וזה קשור לתשובה. כשתגיע התשובה,
היא תתקן את העולם, תעלה אותו, ואיתו יתוקן גם באמת חטא האדמה, שקשור כמובן לחטא של האדם, זו רק השתקפות שלה, רפלקציה שלה, של חטא האדם, שקשור לחומריות, שבו באמת התהליך והתכלית של התהליך יהיו מחוברים, וזה הכל באחדות אחת, כי ניכנס לעולם של אחדות. זהו, יותר מזה אני לא מצליח לנסח. אבל נראה לי שיש פה איזה משהו. יופי, לילה טוב.